כנהוג בחג השני של ראש השנה, ביום השני של חג ראש השנה, אפשר להעביר מאש לאש, והדלקנו פה את הפחמים. עוד מעט נעשה על האש בשרים כמו כבדים, כנפיים, פרגיות, קבב. ואני הסושף של גיא, אני ממתין שהוא יביא את הבשרים ואני אעזור. וגם אני נהג הלימוזינה, מחכה לקריאה של כרמית ואני אסע לקחת אותה. שנה טובה ושיהיה שבוע טוב ורק בשורות טובות.